אני משיק היום את השלב הראשון של רפורמת המשילות. אני קובע שהצעת חוק יסוד השפיטה, חיזוק הפרדת הרשויות, התקבלה בקריאה הראשונה. שינויים משמעותיים, לאומיים, עושים בהידברות ובשיח. לדבר הזה לא אתן את ידי. ראש הממשלה בנימין נתניהו מדיח את גלנט מתפקיד שר הביטחון. וואו. גלנט נשאר בתפקידו. החלטתי להשרות בהי את הקריאה השנייה והשלישית של החוק במושב הזה של הכנסת. Not in their time. No, it's a red! No, it's a red!